חברים, אני סווטה מסווטה דיין סופ. מה שלומכם? שלומי מצוין. בסרטון של היום אדגים לכם טכניקות של מזיגת הסבונים. הטכניקה שנקראת באופן כללי סווירלס. סווירלים זה סיבובים, זה משהו שמסתובב סביב עצמו. יש הרבה טכניקות של מזיגה, אני ספרתי יותר מ-15. בסרטונים שלי אני אדגים 10, 5 בפרק הזה, בפרק הראשון, ו5 בפרק השני, בשביל לא להרביד על סרטונים ולא לעשות אותם ארוכים מדי. הרי בסופו של דבר, היופי של הסבון זה לא רק התכונות, זה גם המראה. אז בשביל להבטיח מראה מפתיע, מסקרן, יש טכניקות מזיגה שמתבטאות בתוצר הסופי. אתם זוכרים שמתחת לסרטון יש לכם רשימה של תזמון של הסרט עצמו, אתם יכולים לעבור ישירות לטכניקה שמעניינת אתכם, אז בואו נתחיל. ההכנה בכל הטכניקות תהיה זהה. אני מכינה 550 גרם של סבון, מחלקת לשלושה חלקים, וצובעת אותם בעזרת מיקה לצבע ורוד וצבע ירוק, מערבבת עם הספאצ'ולה בשביל שהצבע יתפזר באופן אחיד בסבון, ואחר כך עוברת עם בלנדר בשביל להגיע לרמת טרייס טיפה יותר סמיכה, כי אני מוזגת את הסבון, מחלקת אותו בשלב של אמולסיה יציבה. הטכניקה הראשונה שאני רוצה להדגים נקראת דרופ סווירלס, סווירל של טיפות. לוקחים צבע של בסיס ומוזגים לתוכו זה אחר זה צבעים. אם מוזגים את הסבון קרוב יותר לשטח הסבון, אז הטיפות לא יכנסו פנימה עמוק, ואם מוזגים מגובה, אז הטיפות נכנסות יותר פנימה. וזה מתבטא כמובן בחיתוך של הסבון. הנה בבקשה תסתכלו. חשוב לציין שבטכניקת סווירלים מאוד חשוב הכיוון של חיתוך הסבון. אוקיי, אז בחיתוך אפשר לראות את הטיפות שאנחנו מזגנו, עמוקות יותר, פחות עמוקות, יוצר סבון נפלא, מאוד יפה. אני אוהבת את הטכניקה הזאת. טכניקה הבאה שאני רוצה להדגים נקראת in the pot swirl. זאת אומרת, אנחנו מכינים את הסווירל בתוך הכלי. מוזגים את הסבון הצבעוני בנקודות שונות של הסבון הבסיסי. פה במקרה זה סבון לבן. ואז מוזגים בפינה אחת של הכלי, או שעוברים בין הפינות של הכלי באיזשהו סדר שבא לכם טוב. אין פה כללים של ממש. הנה פה אני מפזרת את הסבון, קצת דופקת להוציא בועות אוויר. הנה החיתוך. נוצר סבון כזה רנדומלי עם פסים כאלה ואחרים, שום חתיכה לא חוזרת על עצמה. נחמד, אני אוהבת את השיטה הזאת גם כן. שיטה הבאה נקראת ספון סווירל. ספון סווירל זה אומר שאנחנו נשתמש בכף של נירוסטה, כף של ממש, בשביל ליצור את הסווירל שלנו. אני מוזגת את הסבון לתוך התבנית בכיוון של האמצע כזה, אחד על השני. אחד אחרי השני ממלאה את הכלי, לוקחת ממש כף רגילה, ומה שעושה איתה, אני עושה את המין סיבובים בתוך הכלי, וככה בעדינות מערבבת את הסבון, לא יותר מדי, שהסבון לא יתערבב לצבע אחיד. בחיתוך אפשר לראות שהצבעים מופרדים יותר אחד מהשני מהטכניקה הקודמת, וזו טכניקה בהחלט יפה לצבעים מנוגדים. שיטה הבאה, סווירל הבא, שאני רוצה להדגים, נקרא פוינטי ליירס. זה לא ממש סווירל, אבל אני מאוד אוהבת את השיטה הזאת ולכן משתפת אתכם. אחרי מזיגה של סבון בסיסי, מעבירים אחד הצבעים לכלי כזה של קטשופ כזה עם שקית בפנים, ולצורך השוואה אני מוזגת עוד צבע לכלי מזיגה של איקאה כזה קנקן עם מין משפך ארוך כזה. אני מוזגת את הסבון בשורות, פסים כאלה, אחד
על השני עם רווחים. ברווחים אחר כך יהיו הבליטות האלה, החצים, ואיפה שאנחנו מוזגים את השורות יהיה חלקים שקועים יותר. הנה בואו תסתכלו מקרוב, אפשר לראות שאני עושה את הפסים ממש אחד על השני ומשאירה רווחים, ואחר כך אני ממלאה את שאר הסבון ויוצרת שכבה אחידה יותר. גם שקית ששמתי בתוך הכלי, מאוד נוח לפנות משם את השאריות של סבון ואין צורך לנקות את הכלי של ממש. השכבה האחרונה הלבנה אני מוזגת ישירות מתוך הכלי לצורך השוואה עם שיטות אחרות. אני מנקה את הפינות של תבנית, דופקת קצת את התבנית בשביל שיצאו בועות אוויר שנכנסו בסבון. בחיתוך אפשר לראות את הטכניקה הזאת במיטבה. תסתכלו איזה יופי, סבון ממש יפה, אני אוהבת את הטכניקה הזאת. כמו שאתם רואים, אפשר לעשות את הסבון בטכניקה הזאת במספר כלים. טכניקה הבאה שאני רוצה להדגים היא נקראת הנדל סווירל. זה אומר סווירל של קולב. בהתחלה אנחנו מוזגים סבון שכבות, כדאי לעבוד בטרייס בינוני יותר, ואני מוזגת על הספאצ'ולה, אני לא רוצה שסבון יחדור לתוך השכבה הקודמת. אני יוצרת שכבה אחידה של צבע, נגיד ורוד, אחר כך אני מוזגת בזהירות את הצבע הירוק, שוב פעם על הספאצ'ולה, אני לא רוצה ששכבות יחדרו אחד לתוך השנייה. עכשיו אני לוקחת מין חוט ברזל כזה, וזה יהיה הקולב. ואני מעבירה את הכלי למטה, גוררת אותו על התחתית של התבנית, כמעט מוציאה עד הסוף וחוזרת על אותה פעולה מספר פעמים. כמו שאני אמרתי, בטכניקות סווירל מאוד חשוב כיוון החיתוך. התבניות שלי כאן הן מרובעות וזה מקשה לנבא את החיתוך, את הכיוון של החיתוך של החתיכות. ובבקשה דוגמה לכך, סבון שחתכתי אותו בכיוון לא נכון, וזה יצא לו מה שרציתי. הנה, הכנתי עוד סבון בשיטה הזאת, חתכתי אותו, ותראו איזה חתיך הוא יצא, פשוט טכניקה מהממת. אלו 5 הטכניקות הראשונות, 5 טכניקות הבאות בפרק הבא. ביי בינתיים.